אזור סיכון מצונאמי. מה דעתך על הצונאמי בשטחים? סיכוי גבוה. סיכוי גבוה לצונאמי בשטחים? אנחנו במעגן מיכאל. אדר בר תקווה. מה אנחנו עושים היום, אתה יודע? אחיזה! בוחנים את הגבולות האחיזה שלנו. מוכן לזה? כן. יאללה, תן בראש. יום בחיי אדר בר תקווה. תסתכל על הסימנים בשביל, תנסה להתעמד אליהם. יאללה, תודה. פידלת לי הפוך, בפנייה שמאלה היית עם רגל שמאל למטה, בפנייה ימינה היית עם ימין למטה. כן, בדיוק, אתה תדאג לעשות חצאים. יאללה. סורי. נשען קדימה! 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 מוקדם יותר! קדימה! מוקדם! תן, בלי ברק. תודה, תודה, ימינה קצת. עכשיו שמאלה חזק. לא. אתה מבין למה אני מתכוון שמאלה חזק? ממש חזק. אתה צריך להיות סופר רגיש ואיתי, אבל יש לך סיכוי, אתה בן אדם שיודע לעשות זה טוב. יאללה, סתם. לא, השפעת שזה מסתיד אותי, כשאני בא מפה השלע הזה. אתה מפחד שאתה תגיע לכאן, אתה תלך כולה שמאל ושהאחורי שלך יחליק, נכון? אבל בפועל אם אתה תלך מספיק שמאלה כמו לכאן, אתה יכול להתנגש בזה כאן, ואז לנסוע לכאן, בדיוק כשהאחורי שלך יטפס פה, הקדמי שלך עורך כאן. זה קצת שיפוע צד נכון, אבל אז אתה צריך להתחייב פשוט ישר, לעלות על השפיץ ואתה בקו של הסלעים. זה קשה מה שאתה עושה, אבל זה כי אין לך את ההקפצות גלגל עדיין, הסלעים שופים כמוך. אתה מבין? אז פרה פרה.